אז דיברנו על הגול, דיברנו על גדול וקטן וכל מיני סגנונות כתיבה של אותיות. מה קורה כשיש לנו זוויות בכתב? אנחנו מתקלים בכתב שיש לו זוויות, יש זווית ימינה, זווית שמאלה. על מה זה מעיד? קודם כל, איך נזהה זווית? נסתכל על השורה וניקח דף נייר או סרגל או אפילו את העת ונשים אותה עם כיוון הכתיבה. אם העת תיתן לנו ימינה, אז אנחנו קוראים לזה שזווית הכתיבה ימני. יכולה להיות ישרה ויכולה להיות שמאלית. Mm-hmm. כמובן, כמו תמיד בגרפולוגיה, לכל דבר יש משמעות. וחשוב לציין שבעברית אנחנו כותבים מימין לשמאל, אז אנחנו חושבים כאילו זה שייך רק לעברית, לא. אותו דבר קיים בכל השפות, לא מדברים בסינית ויפנית, אבל גם בשפות הלועזיות, זווית ימנית, זווית ישרה או זווית שמאלית. אנשים שכותבים כאשר הזווית שלהם היא יותר נוטה כלפי ימין, פעמים רבות זה אנשים בעלי יכולת הסתגלות, ואנשים אופטימיים או חברתיים, כי הזווית זורמת עם הכתיבה. אנשים שכותבים ישר, פעמים רבות הם אנשים חושבים, שקולים, עומדים ישר. ואנשים שכותבים, כאשר הזווית פונה יותר לכיוון שמאל, פעמים רבות זה אנשים עם קשיים מסוימים בתקשורת. נוציא מהכלל הזה אנשים שהם שמאליים. כל זה נכון רק לגבי הימנים. אצל השמאליים אנחנו מסתכלים קצת אחרת. אוקיי. אז אולי אנחנו נדבר על טיפ לאנשים שהם כותבים ביד שמאל. תכף חכו לטיפ הבא.